מה הקשר בין מסכות, צורות פתוחות ופוזישן? כולן מורכבות מ-paths, שמתנהגים באותה צורה, אז אפשר להפעיל עליהם את אותן מניפולציות. ביצירת מסלול עם הפן טול, אפשר לעשות קליק, או קליק וגרירה שיוצר את הידיעות האלה שנקראות בזייה. וכלי העט הוא אחלה, אבל את כל אופציות העריכה של הצורות נוח יותר לעשות עם כלי הבחירה הרגיל. למשל, הוספת נקודה על מסלול ולחיצה על Alt וקונטרול. אפשר לשבור את הקשר של הידיעות בהחזקת קונטרול ו-Alt. כשמציירים מסלול שהנקודה הראשונה והאחרונה נפגשות, נוצרת צורה סגורה, כמו מסכה. כדי לפתוח צורה סגורה, בוחרים את שתי הנקודות שביניהן רוצים לפתוח, קליק ימני, ותחת Mask and Shape Path מורידים את האופציה של Close. אני יכול עם Delete למחוק נקודה קיימת, וחזרה עם הפן טול אפשר להוסיף נקודות נוספות. גם עם כלי הצורות אפשר לצייר את צורה סגורה, אבל את המסלול של אלה אי אפשר לערוך איך שרוצים. כדי להמיר אותה לצורה מופשטת, לוחצים קליק ימני על ה-Path של אותה צורה, ובוחרים באופציה Convert to Bezier Path. קונטרול אלט קליק על נקודה קיימת, מחליף בין המצבים של בלי ידיעות לעם ידיעות. אפשר גם לתפוס כמה נקודות יחד ולהשפיע עליהן במקביל. רוצים ללמוד לשלוט במסכות כמו שצריך? גם על זה יש לי סרטון. מסתבכים עם צורות באופן כללי? גם על זה יש לי סרטון. שאלות, טענות, מענות? תבואו לי בתגובות. יאללה ביי!